מה יש לך לומר? איזה סרטון, חבל על הזמן. ליוטיוב מקום ראשון. תן לצלם, תן גם לצלם. תן גם לצלם. הנה עדיאל, הנה אלכס, הנה גולדי, הנה יהודה התותח. עכשיו אתם מבינים למה צריך סנואובורד. אולי תתקפצו ביחד. הנה המלון שלנו שם מצד ימין, פנסיון אליזבת, של פראגה, שפינדרוב מלין. הנה המסע שדודו הולך לעשות היום. רגע, תראה את הג'ק וולפסקין. הופה, והכפפות החדשות של דני. ג'ק וולפסקין. הביצוע הראשון של הכפפות. הביצוע הראשון, אחי, הוכתר בהצלחה מלאה, קיבלו מקצועיות. רגע, נו, תיכנסו. בוא נעשה פה תמונה. יאללה.